אהלן חברים ולקוחות יקרים שלנו. הרבה אנשים שואלים אותי לגבי גדלים של יהלומים, מה ההבדל בין קראט לקראט וחצי לשתי קראט, אם זה ליהלומים, לטליון או לטבעת. אז היום אני רוצה קצת לעשות סדר. אני אראה לכם מה זה קראט, מה זה קראט וחצי ומה זה שתיים, גם מבחינת הגודל, וגם אנחנו נסביר קצת על ההבדלים ביניהם. ובואו נתחיל ואחר כך אנחנו נתקדם לדברים הבאים. אז חברים, קודם כל הכנתי לנו כאן מראש את הסדר גדלים של היהלומים. יש לנו פה שתי קראט, קראט וחצי וקראט, אוקיי? שהם מתאימים, אם זה סט של כאלה לעגילים, זה יכול ללכת טליון, אפשר לעשות טליון של 3 אלה ביחד, כל מיני דברים שאפשר לעשות מגניבים, אבל זה בגדול הגדלים כדי שתראו את ההבדל שלהם. עכשיו אנחנו נראה בלייב את הגודל שלהם, אוקיי? מחוץ לקופסה, וזה הגודל של שתי קראט, ואנחנו נניח אותו כאן. וזה הגודל של קראט וחצי, מיד אנחנו נראה. ויש לנו פה יהלום קראט וחצי, והוא יישב כאן. ואפשר לראות שהפער הולך ומצטמצם, הוא הולך וקטן הגודל. ויש לנו פה קראט, אוקיי? עכשיו תסתכלו על זה. זה יהלום קראט, קראט וחצי, שרואים שהוא כבר מתקרב לשתי קראט ושתי קראט, שהוא רחב מאוד ויש לו המון נוכחות. אז ככה, למי שאוהבת לצורך העניין נוכחות, שתי קראט על האוזן הוא מטורף מושלם. מי שאוהב את הביניים, הקראט וחצי מן הסתם, ומי שאוהב את הסטנדרט, אז יש קראט, יש כאלה שאוהבות מאוד עדי. אז חברים, יש לנו גם חצי קראט, יש הכל מהכל, וכמובן שהכל ברמה הכי גבוהה של יהלומים. בסרטון הבא שלנו תהיו ותעקבו, אנחנו נסביר על רמת ניקיון, צבע ומה ההבדלים בין יהלום מעבדה ליהלום טבעי. שיהיה לנו בהצלחה. בצלאל 4 רמת גן, קומה 2, עובדיה דיימונד, אנחנו בדלת האמצעית, מחכים לכם לתת מענה ושירות ברמה הגבוהה ביותר.